אני עומדת כאן מול אולם ריק ללא קהל, נקייה בלי שיפוטיות ודעות קדומות. לצערי הרב הגענו למצב הזה כי אנחנו נמצאים בתקופה בפסילות אישיות וחרמות מובילים את השיח הציבורי. פוסלים אנשים בגלל אמירות, אנשים פוסלים אנשים, קהילות פוסלות קהילות. השתלט עלינו שיח אלים, משסע ומפלג. די, זה לא יכול להימשך יותר. אני עומדת כאן, מושיטה את היד ואת הלב, גם לאלו שלא הקשיבו לי בעבר. אני כאן מבקשת לשמוע ולהשמיע קול חדש וברור. ירוחם של שנת 2023 היא ירוחם של כולם. אין מקום יותר לשיח שלהם ואנחנו. אין מקום לפסילה של אנשים וקהילות רק בגלל שאלו חדשים יותר או חדשים פחות. לירוחם פוטנציאל גדול וכולם מדברים על זה שנים. מדברים וממשיכים לפספס את ההזדמנויות הרבות שיש לנו. נדמה שלפעמים אנחנו דורכים במקום. הדרך היחידה שירוחם תתקדם היא כשנדע להסתכל כולנו כגוף אחד עם לב אחד. זה בסדר שלא נסכים על דברים מסוימים, זה בסדר שיהיו לנו גישות שונות, אבל אנחנו חייבים לעצמנו ולילדים שלנו להתאחד ולראות בירוחם את הבית של כולם, של הדתיים, החילונים, החרדים, ההודים, העולים מחבר העמים, המרוקאים, החדשים והוותיקים, גרעין בני עקיבא, הגרעין התורני, אפיקים ובכלל של כולם. בשנת 2023 אסור לנו להתעסק בשיסוי ובפילוג. אנחנו חייבים להתחבר מחדש ולהצמיח את ירוחם. זו ההזדמנות הגדולה שלנו. הזדמנות שלא בטוח תחזור. די עם שיח השנאה, הוא לא משרת אותנו הציבור. ולכן אני עומדת כאן ואומרת בקול ברור, אני מעולם לא פסלתי אף אחד. לא את אלו שלא בחרו בי בפעם הקודמת, לא את מי שהחליט אולי לפסול אותי. אני מחבקת את כולם ואני אהיה ראש העיר של כולם. כי אני רואה את העתיד של הילדים שלנו כאן, ואת התקווה שעוד נותרה בנו. ואני יודעת שרק אם כולנו נתאחד, נצעד לעבר שגשוג והצלחה. אני בוחרת לומר את הדברים בקול ברור. אני מאמינה בכוחות המקומיים. אני מאמינה שמי שמשרת את הציבור גם בתוך המועצה, עובדי המועצה, חייבים לראות את טובתה של ירוחם וכך יהיה. אני לא מתכוונת לערוף ראשים. חשוב לי לראות את האנשים המתאימים שממלאים את תפקידם נאמנה למען כל תושבי ירוחם. אני מאמינה שכל איש ציבור נמצא בשליחות כדי לעבוד עבורכם. אני מבטיחה לכם שקיפות ושיתוף. לכם ורק לכם אני אצטרך לתת דין וחשבון. יום יום, שעה שעה. הצלחתי היא הצלחתה של ירוחם. אנחנו יוצאים מכאן למערכת בחירות חדשה. ירוחם ידעה מערכות בחירות סוערות ואפילו אלימות. המערכה הזו לא תהיה אחת מאלו. את זה אני מבטיחה לכם. זו תהיה מערכה נקייה, חיובית, מחבקת ומכבדת. בדיוק כמו הערכים בהם אני מאמינה ודוגלת. מגיע לנו שירוחם תהיה פנינה במדבר. מגיע לילדים שלנו לגדול כאן ולבנות את העתיד הטוב ביותר. ולשם כך אני אפעל בכל כוחי. אני פונה אליכם תושבות ותושבי ירוחם. רק באחדות, רק בחיבור אנחנו ננצח. והחיבור הזה יהיה אמיתי, כזה שבא מכל הלב, לא מהונדס ולא מתייפייף. כי ירוחם היא מעל הכל, מעל הפוליטיקה, מעל העסקנות, מעל האינטרסים האישיים. כולנו ירוחמים.